הגדולה שבה חשוד חבר הכנסת דוד ביטן. טענת ההגנה הצפויה של חברת דניה סיבוס היא שהיא ראתה במשה יוסף, אותו מקורב של ביטן, מאחר שיקדם את האינטרסים שלה. לילה טוב לבועז ארד מהתנועה הליברלית. לילה טוב. יכול להיות, בועז, שמדינת ישראל פשוט הפכה לאותן מדינות שכדי לעשות עסקים כמו שצריך, צריך לשחד מישהו. טוב, קודם כל, בפרספקטיבה בינלאומית ובמדדי השחיתות הבינלאומיים, מדינת ישראל נמצאת במקום טוב יחסית בין מדינות העולם. היא מהפחות מושחתות, היא ברבע העליון של המדינות הפחות מושחתות. ב-OECD אנחנו דווקא מתחת לממוצע. עכשיו, יש מתאם בין רמת המעורבות של פוליטיקאים, רגולטורים, שומרי סף באישורים של מה מותר למישהו לקנות או למכור, לבין רמת השחיתות, כיוון שככל שההתערבות של הפוליטיקאים ופקידי הציבור היא יותר גדולה בכלכלה, והם קובעים מי יקנה ומי ימכור, אז הדבר הראשון שקונים ומוכרים זה את אותם רגולטורים ואותם פוליטיקאים. ופתרון מערכתי ארוך טווח לעניין הוא לשחרר את המשק הישראלי מהמעורבות העמוקה הזאת. אתה יודע, חלק מהבעיה היא, למשל, יצא דוח של מבקר המדינה שדיבר על כך של לבנות בניין בישראל, לבנות דירה, לוקח 13 שנים. נכון. אז אוקיי, אז חברות בנייה באות ואומרות, טוב, בואו ננסה לקדם תהליכים. נכון. נכון, ברגע שתהליך הוא כל כך מסורבל, דורש כל כך הרבה אישורים, אבל לא רק דירה. שמענו לא מזמן את אבי קץ באיזושהי שיחה, הוא סיפר שהוא צריך יותר מ-20 אישורים מרשויות שונות על מנת לפתוח סניף קופיקס קטן. בשביל לפתוח עסקים אנחנו צריכים, התהליך הוא ארוך מאוד, בשביל להקים מחסן אנחנו צריכים כמות זמן עצומה. זאת אומרת, ברגע שהכל מסורבל כל כך, אז יש אינסנטיב, יש תמריץ מאוד משמעותי, ואנשים מגיבים לתמריצים, לחתוך דרך התהליכים המקובלים, ויש פתח לשחיתות שקורית למי שמשתמש בו. אז מה, עכשיו, אז מה, מצד אחד עושים רגולציה כדי לוודא שהכל מתנהל כמו שצריך, מצד שני הרגולציה מכבידה מדי, אז איפה כאן דרך המלך? זהו, רק שהרגולציה הרבה מאוד פעמים לא עוזרת לנו לנהל את הדברים כמו שצריך. כשיש לנו חסמים למשל על יבוא, אז אנחנו לא מתנהגים כמו המדינות המתקדמות בעולם שבהם השוק פתוח. כשאנחנו לא יכולים לייבא מלט, אז אזרחי ישראל משלמים ביוקר, ומי שיש לו מכסות מקבל אותם ומקבל יתרונות. כנ"ל קורה בחקלאות, כנ"ל קורה בתחום הדיור. כן. כמעט בכל תחום שבו השוק שלנו חסום, יש פתח לשחיתות. ובאמת התרגלנו לראות את תופעת המאכרים הזו, בעיקר בעיריות וברשויות מקומיות. השאלה עד כמה לדעתך התופעה הזו נפוצה גם במגזר העסקי? תראי, המגזר העסקי נמצא פה בצוות קשה. מי שמשחית פה, מנקודת ראותי, מי שמשחית זה השלטון את ההון ולא להפך. זאת אומרת, ברגע שהשלטון ישחרר חלק מהכלכלה להתנהלות פתוחה, למנהלי עסקים כבר לא תהיה שום סיבה לשחד. הם יוכלו למכור ולקנות, לייבא ולייצא, בלי טובות הנאה ובלי אישורים מיוחדים. עכשיו, מעבר לזה, יש גם שחיתות שהיא חוקית והיא אצלנו מובנית. כשהיום, למשל, בנמל אשדוד שובתים על מנת למנוע כניסת עובדים חדשים שהנהלת הנמל רוצה לגייס, זה סוג של שחיתות שאף אחד לא יעמוד אליה לדין ואף אחד לא יגרר לבתי משפט בביזוי, אבל עדיין היא גורמת לזה שאנחנו כולנו נשלם יותר ביוקר על כל מה שיעבור בנמל אשדוד. כן. בועז ארד מהתנועה הליברלית, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה.